מצוקה נפשית היא טווח רחב של רגשות, זה עניין שיכול להתחיל ממתח, כל דבר שמעיק להם על הלב, זה גם יכול להיות חרדות, תגובות טראומטיות, הרגשות לא נעימות. הרבה פעמים מצפים איתנו בתקופה, למשל עכשיו, להיות בתקופה לא נורמלית, להיות נורמליים, תקופה של מלחמה, אי ודאות. אז אנחנו ברעיון עם הגברת ציפי רובינשטיין, עו"ס קלינית, מטפלת רגשית ומנהלת מקצועית של קו עזרה ראשונה נפשית ומרכז טיפול מטיבתא. אז שלום לך ציפי. היי, שלום. באמת את הפודקאסט הזה, זה פודקאסט אנחנו נמצאים בתקופה כל כך מאתגרת, תקופה של מלחמה, ובאמת יש רגעים משהו בפנים כבר לא רגוע, בלשון המעטה, כן? זה תקופה שהיא מייצרת איזשהו מתח, או אפילו, או מציף דברים שהיו ישנים מתגרים ככה, או באמת אפילו דברים חדשים, לאור המתיחות, המתח הזה על רקע המלחמה. לפעמים אנשים מרגישים שהקרקע נשמטת להם תחת הרגליים, ואין שום דבר יציב, או לא מרגישים אפילו איזשהו עוגן. ואנשים מתחילים להרגיש, נגיד את זה ישר, מצוקה. אנשים מתחילים להרגיש כל מיני שמות אפשר לתת לזה, כן? אבל לחץ, זה יכול להתבטא בקשיי נשימה, בהתנהגויות שונות, זה רואים את זה גם בילדים, ילדים אפילו שחוזרים להרטיב, או ילדים שצריכים להחזיק לאמא את היד, או פתאום, ומבוגרים, אולי יותר עצבנים, אולי איזה חוסר סבלנות, זאת אומרת, וזה יכול להגיע גם למקומות, הלחץ הזה יכול גם להגיע למקומות של חרדה, למקומות יותר עד, אולי אפילו אנשים שחוו אירוע בתוך המלחמה הספציפי, ככה יותר אישי, באופן אישי, אפילו למקומות של טראומה. ולאור כל הדבר הזה, כל המצב הלא פשוט הזה, אנשים מרגישים, נגיד את זה במילה אולי לא מקצועית, מצוקה. כמו שאמרנו, ומרגישים שהם לפעמים איזשהו חוסר אונים וצריכים פתרון, צריכים עזרה. ובדיוק בשביל זה אנחנו בעצם פורחים את הפודקאסט המכונן הזה, וגם המאוד מאפשר גם הבנה שהדבר הזה הוא, קצת לנרמל את זה ולראות שהדבר הזה הוא קורה באמת לרוב האנשים, וגם באמת להציע פתרון, להציע עזרה, להציע סיוע, ובשביל זה הבאנו אותך, ותודה רבה על הזמן, אנחנו יודעים שאת מאוד מאוד עמוסה, אז קודם כל ציפי, תודה שאת כאן. תודה שהזמנתם אותי. ציפי, מה זה מרכז מטיבתא? מה זה מוקד עזרה נפשית? ממש ככה בכמה מילים. מרכז מטיבתא הוא נותן מענה מקצועי, המותאם לציבור הדתי החרדי, שומר תורה ומצוות, וקו עזרה ראשונה הוא פועל 24/6, משעה אחרי צאת שבת עד שעה לפני שבת, כניסת שבת. הוא נותן מענה לכל אדם שמרגיש מצוקה, לא חייב להיות דווקא חרדות או כל דבר, אלא כל דבר שמרגיש מצוקה. מה זה בעצם מצוקה נפשית? כי אנשים יכולים להרגיש כל מיני חוויות פנימיות, ככה מבפנים, אבל לא להבין מה הם מרגישים, וגם בטח ברגע שהם יבינו את עצמם, הם יוכלו גם להבין מה עובר עליהם, ובעצם מה אפשר לעשות. אז מה זה מצוקה נפשית? מצוקה נפשית היא טווח רחב של רגשות, זה עניין שיכול להתחיל ממתח, חרדה קטנה, כל דבר שמעיק להם על הלב. זה לא חייב להיות חרדות, אבל זה גם יכול להיות חרדות, תגובות טראומטיות, הרגשות לא נעימות. הרבה פעמים מצפים איתנו בתקופה, למשל עכשיו, להיות בתקופה לא נורמלית, להיות נורמליים, תקופה של מלחמה, אי ודאות. זה לא חייב להיות גם דברים של חרדות, מוכה, זה יכול להיות דברים של מצוקה רגשית, נפשית, מחשבות, דברים שרוצים להתייעץ על, שאין להם עם מי להתייעץ, שמתביישים להתייעץ איתם, שמעיק להם על הלב, והם חייבים רגע לשפוך למישהו. זאת אומרת, זה יכול להיות שפשוט רוצים לשתף גם? בהחלט, לשתף.
יש להם מצוקה נפשית, יכולה להיות שמשהו מעיק לך ללב, כי אין לך עם מי לשתף. את מתביישת, את לא יודעת מה יחשבו עלייך, ופה יש לך את הבמה להגיד את מה שאת חושבת ומה שאת מרגישה. יש בזה משהו מאוד נורמלי, כי זה קורה באופן כללי, לא רק בתקופות כאלה מאתגרות. בהחלט, בהחלט, בהחלט. זאת אומרת, לא רק במלחמה, באופן לא, כללי. לא, בהחלט, לכל אחד יש את התקופות הקשות האלה, ואפילו אנשים שמרגישים עמוקה, מעיקה ללב, הם לא יודעים אפילו למה, והם רוצים רגע לשוחח ולדבר, שבחוץ אנשים יגידו להם, נו, שטויות, מה זה, מה כבר אתה מרגיש? פה יש לך את המקום שבן אדם נותן לך את הבמה, להרגיש נורמלי, וזה בסדר לדבר. וגם זה מקצועי, זאת אומרת, כשאתה מדבר עם מישהו בחוץ, לפעמים אתה א' לא רוצה לפרט, אתה מרגיש בנוח להגיד כל מה שאתה רוצה. יש כאן גורמים מקצועיים בעצם, אז מקום מקצועי, וגם לפעמים, באמת, לפעמים אתה לא רוצה שיעצו לך, אתה רוצה שמישהו רק יקשיב לך. יקשיב. רק להקשיב. מדהים. כן. מדהים. אבל כשאנחנו מצוקה, את מדברת פה על משהו מאוד נורמלי, יש לך ככה, עד איזה טווח זה מגיע? זאת אומרת, מה הטווח של זה? כמו שאמרתי, זה יכול להיות מכל דבר קטן, אבל זה יכול להיות גם כן חרדות קשות, תגובות טראומטיות, מקרים שהם רוצים להתייעץ והם לא יודעים עם מי אפילו. וואו. זה יכול להיות כל דבר, זה יכול להיות חינוך ילדים, זה יכול להיות בעיות בזוגיות, זה מחשבות בזוגיות, שמרגישים שמישהו מציק להם, והם לא יודעים למי לפנות, זה כל דבר. ותגידי, מצוקה נפשית אולי באמת ככה על רקע המלחמה, למשל, מה זה יכול להיות? ברגע המלחמה הוא הרבה אי ודאות קודם כל, וגם כן העניין שמצפים מאיתנו להתנהג נורמלי, תקופות כאלה, ולפעמים הם צריכים להיות גם, הם הורים לילדים, הם צריכים לראות את הכל רוגע, אבל הם לא ברוגע. וכאילו הם צריכים להרגיע את הילדים, אבל הם עצמם לא רגועים. תגובות של מצוקה של אדם שמפחד לצאת מהבית, להיתקע, מה יהיה? עד כמה אי אפשר להמשיך ככה? זה מדהים, כי את מתארת פה, אני חשבתי שצריך לפרט כאוס קלינית, איזה מצבים מאוד מורכבים, ואת מתארת פה מצבים כל כך כאילו פשוטים, כביכול פשוטים, אבל שבעצם בן אדם מרגיש מצוקה. בהחלט, בהחלט. תראי, ברור שיש גם כן חרדות קשות, והתקפי חרדה, אבל גם כשבן אדם מרגיש מצוקה, זה לא פחות מאשר להרגיש חרדה. זה כאשר בן אדם מרגיש מצוקה, הוא צריך מישהו שיעזור לו רגע לצאת מהמצוקה. זה לא פחות חשוב מהתקפי חרדה את רגע אומרת פה משהו מדהים, אני אשמח שתחזרי עליו, רגע באמת תחדדי אותו, את אומרת, זה לא פחות מצוקה, לא פחות מחרדה, כי חרדה זה כזה מילה שכולם מטפלים בה עכשיו, CBT וכך הרבה כלים, את אומרת מצוקה, אז מה זה בעצם מצוקה? אדם יכול לקבל קודם כל ממצוקה, יכול לעבור בסוף לחרדה. אז מה זה כן מצוקה? מצוקה זה אדם שמרגיש משהו מעיק לו על הלב. זה יכול להיות, ואז הוא כל היום בתוך המחשבה הזאת גם, וזה לא עוזב אותו. זה לא מחשבות טורדניות שכאלה וזה, אבל זה מחשבות, המצוקה הזאת אצלו בלב כל היום. לפעמים שלא היה יותר גרוע, אם מטפלים בזה מיד, מדברים, ויש מישהו שמקשיב לך, ויש שם איתך, זה יכול להוריד את האבן הזאת מהלב, ואת הרוגע הזה מהלב, ולהמשיך הלאה. אז אם אנחנו בעצם ככה מחדדים מצוקה, זאת אומרת, היא יכולה להתפתח לחרדה, היא יכולה להתפתח למקומות יותר, בהחלט. מה שנקרא, אולי מונחים יותר מקצועיים שאנחנו מכירים, אבל בעצם מצוקה זה התחושה, אפילו מהראשונית, שמרגישים שיש איזושהי, מועקה, איזשהו... משהו לא נורמלי. הרבה מאוד אנשים מתביישים, אומרים מה, בשביל זה נפנה? אבל כן, בשביל זה אפשר לפנות, בהחלט. מדהים, זאת אומרת, אפשר למנוע את ההידרדרות של זה לדברים יותר, אולי קצת יותר מורכבים. בהחלט. מדהים. אז אני אשאל אותך ככה, היום יש
לצערנו בגלל המצב, זאת אומרת לשמחתנו שיש הבנה ונכונות, אבל לצערנו שזה המצב, שבאמת הרבה אנשים מותגרים במקום הנפשי, ובאמת היום יש איזושהי אינפלציה כזו של מקומות שמציעים עזרה וכו'. למה מטיבתא, מה מייחד את מטיבתא, או את המוקד הזה, אולי כל אחד בנפרד, אולי ביחד, מה מייחד אותו, או יש לו משהו שהוא קצת, הוא נותן מענה אחר, או שהוא עוד אחד מהמרכזים, ככה אז קודם כל, יש שתי דברים מאוד עיקריים במרכז מטיבתא, הוא לא מוותר על אף אחד מהם, לא מוותר על המקצועיות, בשום אופן, על התארים, שהמטפלים דורשים, תעודות שהם מקבלים, וגם כן היכרות עם העולם הדתי החרדי. על שתיהם הם לא מוותרים, זאת אומרת, אפשר למצוא הרבה מטפלים, שמטפלים מאוד מקצועיים בחוץ, אבל הם לא מותאמים לעולם הדתי החרדי. שאדם דתי חרדי יש לו את הניואנסים שלו, וצריך מטפל שמכיר ויודע לטפל בניואנסים האלה, מבין אותם. ומצד שני, יש גם הרבה מטפלים לצערנו, שאין להם את ההכשרה הנכונה, ומטפלים ללא הכשרה נכונה. לפעמים זה יכול לגרום רק לנזק. לכן אנחנו לא מוותרים על אף אחד מהנקודות האלה. את אמרת פה שני דברים כל כך חשובים, שאני ככה, את אשת מקצוע, אבל בן אדם שככה מרגיש, לפעמים הוא לא מבין עד הסוף את מה שאת אומרת, וזה מאוד מאוד חשוב, יש פה שני דברים עצומים. הראשון מתייחס אליו, זה שאת אומרת שמטפלים, זאת אומרת שהמרכז מטיבתא לא מתפשר בעצם על המקצועיות, על המטפלים. מה זה אומר? אם בן אדם במצוקה, או חווה אחד מאחד מהחוויות, או מהתחושות, כן, שזו מצוקה שאמרת שהיא מועקה, ועד לחרדה וטראומה וכולי, אז מה הוא צריך לדעת? מה זה מקצועי? קודם כל, נתחיל בשאלה הזאת, זאת אומרת, מה זה מקצועי? מה זה אומר, מה הוא צריך, כאילו, מה הוא צריך לדעת? אוקיי, אז קודם כל, הוא לא כל כך צריך לדעת, זה התפקיד שלנו, אנחנו פה מתאימים אותו למטפל הנכון. אני אסביר לך. למשל, אם מישהו מתקשר ואומר שהוא צריך מטפל, דווקא לחרדות, מדברים איתו, אז ברור שמתאימים לו מישהו שמטפל יותר בחרדות. יש ילדים שצריכים יותר תרפיות בשבילם להיפתח. יש להם חרדות, יש להם טראומות, יש להם עברו איזה משהו, אז נותנים לנו את התרפיה הנכונה של לטפל, אם זה תרפיה באמנות, אם זה פסיכודרמה, תרפיה במוזיקה, דברים כאלה שיכולים לדעת לבן אדם, לילד יותר להיפתח. זה בדיוק התפקיד שלנו. זה לעבור פה את האינטק ולראות. וברור לראות גם מבחינה דתית, ואיזה סוג מטפל מתאים לו. לפני הדתית, אני לוקחת לך שוב רגע לחדד. את אמרת לא מתפשרים על מקצועיות, מה זה אומר? אנחנו לא מתפשרים על מקצועיות, כמו שאמרתי, שכל המטפלים אצלנו, הם עברו לימודים, תואר ראשון, תואר שני, מקצועי, הכשרות נכונות לכל סוגי הטיפול. זאת אומרת, אם זה טיפול בזוגיות, אז ברור שהם עוברים הכשרה טיפול בזוגיות. אם זה טיפול בחרדות, טראומה, יש לנו קורס עזרה ראשונה, שהם עוברים איך לטפל בטראומות. אנחנו דואגים תמיד שכל מטפל, שלא רק שהוא עבר את התעודה, את התארים, אלא גם כן את ההכשרה הנכונה בשביל הטיפול המתאים שהוא יכול לתת. זאת אומרת שזה חשוב כי ככה, אני חושבת שיש איזה תחום מאוד פרוץ נפש. נכון. אם זה פיזיולוגי, אז רופא יודעים, רופא יש לו רישיון וכולי. בתחום הפיזי, הנפשי, סליחה, זה לא ברור. ובן אדם יכול לקרוא לעצמו לרשום מטפל, אתי, לא אתי, יש מאוד פרוץ. ולכן אני בעצם אומרת, זאת אומרת, מה פה במרכז מטיבתא שונה? את אומרת שזה בעצם, יש איזה שהם קריטריונים, יש איזשהו סף למטפלים, זאת אומרת, נכון, יש איזה סטנדרט למטפלים, כדי שבאמת להיקרא מטפל על פי חוק. כן. אז שלטפל מטפל על פי חוק, חייבים תואר שני, טיפולי, בתחום שהוא למד. אוקיי. חשוב להדגיש, בתחום שהוא למד. אם זה, כמו שאמרתי, אם זה עושים קליניים, עם פסיכודרמה, עם תרפיה באמנות, פסיכולוגים,
כל אחד והתחום שהוא למד. כמו שאת אמרת, שפיזיולוגי זה הולכים לרופא, אז רופא אור יכול לטפל באנשים עם בעיות בעור, רופא לב, קרדיולוגים יכולים לטפל באנשים עם קרדיולוגים, אז אנחנו באמת מתאימים את הטיפול הנכון למטפל הנכון. מדהים, זאת אומרת, אנחנו תכף נדבר על הניתוב הזה, שהוא עוד דבר מאוד חשוב, יש פה כל כך הרבה דברים מאחורי הקלעים שמתבצעים בעצם, זאת אומרת שבעצם קודם כל יש את העניין המקצועי, שלא מתפשרים על מקצועיות, ולצד זה אמרת שגם עושים התאמה, אדפטציה למנטליות או לאורח חיים הדתי. בהחלט. העולם הדתי החרדי הוא מגוון. יש חסידים, יש ליטאים, יש דתיים, יש דתיים לאומיים, יש בכל הסוגים שיש, ואנחנו מנסים להתאים לכל מטופל, את המטפל שמכיר את האורח חיים, ומבין את האורח חיים של המטופל. של הפונה, כאילו. של המטופל, כן. כן. למשל, תני לי ככה דוגמה קטנה. אוקיי, למשל, בחור חסידי. אנחנו נתאים לא ברור רק מטפל חסידי, לא דווקא חסידי, שמכיר את העולם החסידות, ומבין את הניואנסים החסידים. שזה עולם שלם, כי כמו את אמרת לי ככה לפני השידור, את אמרת לי שיש חסידויות, יש גם בהם שוני, זאת אומרת, יש פה ירידה לרזולוציות של מנטליות, של הבנה של הצד השני, באופן שהוא ברגישות כזו, שממש הבנה של, נתת לי דוגמה ככה, אם את יכולה, למשל חסיד שיש לו רבי, אז יש איזושהי הבנה, או נכון? בהחלט, כן, כן. בהחלט, נכון, לכל חסידות יש לו את המטליות ואת הדברים שהם צריכים, ואנחנו מחפשים את המטפל, אנחנו לא מבטיחים מטפל בדיוק בחסידות הזאת, אבל בהחלט מטפל שמבין ומעריך גם. מכבד. ומכבד את הניואנסים האלה, את המנטליות הזאת, שהמטופל יוכל להרגיש בנוח שלא ידינו אותו ויבינו אותו. זאת אומרת, יש לו עולם שלם מאחוריו וצריך לטפל בתוך העולם הזה. נכון. מדהים. זה משהו שהוא, זאת אומרת, זה לא רק חסידויות, זאת אומרת שזה כל הזרים החרדים בעצם, זאת אומרת, זה משהו יש פה איזושהי הבנה מאחורי הקלעים, זאת אומרת, נעשית פה איזושהי חשיבה. נכון. אז יש פה דמות חרדים, דתיים לאומיים, חסידויות על גווניה. כן. ואז בעצם זה מאפשר, מה זה מאפשר שככה מכירים קודם כל, מטופל שמגיע למטפל, הוא צריך להרגיש הכי בנוח. כי פה הולך לפתוח למטפל את הלב שלו. והוא צריך לדעת שהוא משאיר את הלב שלו אצל בן אדם שמבין אותו ויודע לטפל בו. וואו, אתה אומר שמשאיר את הלב, תחזרי על זה. הוא ממש פותח את הלב שלו, הוא משאיר פה את הלב שלו אצל מטפל, שמבין את הנואצים שלו ויודע לטפל בלב שלו. ומה שנקודות הרגישות אצלו. את אמרת פה משהו מעניין, את אמרת שהוא משאיר את הלב שלו אצל המטפל, זה חזק. כן, בהחלט. מטפל הוא לא מורה או כל דבר שמלמד לפי חוקים, זה כל אחד הולך לפי המטופל שלו ומטפל בו. אין טיפול אחד דומה למטופל השני, זאת אומרת זה לא כמו שאתה יכול להעתיק טיפול אחד לטיפול השני, וצריך להבין מה נכון לכל מטופל. מדהים, זאת אומרת שאם אני מבינה שיש פה בעצם גם התאמה לאורח החיים של המטופל, אפילו הפונה, זאת אומרת הוא לא מטופל, יכול להיות שהוא גם לא יהפוך להיות מטופל, הוא רק ירצה לפנות לשתף, אבל אם הוא הופך להיות מטופל, אז יש פה איזושהי הבנה, ואת אומרת שגם יש פה, אבל לא מוותרים, לא מתפשרים בעצם על המקצועיות, כי יש פה סטנדרטים, לא כל אחד נקרא מטפל. בהחלט, בהחלט. כי יש מאמנים, יש מגשרים, יש יועצים, אבל הם לא מטפלים. הם לא מטפלים. ופה בעצם יש מטפל שהוא מוכשר לטיפול בתחום היהודי, זאת אומרת, התחום שבן אדם פנה. נכון. אז וואו, יש כל כך הרבה שאלות לשאול אותך על זה. אולי באמת לפני שאני אשאל אותך ככה על הניתוב ואיך עושים את זה וכולי, ממש בדוגמה קטנה ככה על עבודה עם אוכלוסייה מיוחדת, או מה שאת פגשת שזה ככה היה מנטליות אחרת, או מה שאת צריך רגישות מסוימת, וראית שזה בשטח ככה מחויב המציאות. הנה, למשל עכשיו. זה עכשיו ממש צמוד אלינו. בערד נפגעו הרבה חסידי גור. הרבה אנשים נפגעו. וחסידת גור היא חסידות ידועה, שיש להם ניואנסים ודברים שרגישות שלהם.
ופה לחפש מטפלים שמבינים את הניואנסים של חסידות גור, שהיא חסידות שונה מחסידות אחרות מכל מיני סיבות. אנחנו צריכים לחפש מישהו שהוא גם מקצועי לטראומה וחרדות, כי הם כמעט כולם עברו שם טראומות וחרדות, בתים שלהם נהרסו בשניות, הוציאו אותם מהבתים, זה ילדים, זה מבוגרים, זה אמהות פתאום, ולמצוא להם רגע מישהו שמבין אותם, מבין מה קרה להם שם. קודם כל בלי ביקורת, זה למצוא מטפל שמבין, כן, את האוכלוסייה של חסידי גור, אם זה יכול להיות אפילו אוכלוסייה של דוברי יידיש. רגע, למצוא מטפל מדבר יידיש, וואו. שגם מטפל תואר שני, וטיפולי, וגם דובר יידיש, כי שפת האם שלהם זה יידיש. ובשבילם לשפוך את הלב שלהם, הם צריכים לדבר בשפה שלהם. אז אם תוכלי ככה, אוקיי. דיברנו על המקצועיות ודיברנו על ההתאמה בעצם לאורח חיים החרדי, ואם תוכלי ככה לתת לנו, להכניס אותנו ככה באמת למקרים אמיתיים, כדי אוקיי. כן. שנבין את זה ככה. למשל, אמא פנתה, שהם מסוג חסידות שמקובל שילדים מגיל 9 בחוץ לא ייתנו יד לאמא, לא יחבקו אותה ברחוב, הם עצמם מרגישים יותר שהם צריכים את הדמות הגברית הזאת יותר, והבית שלהם נרס, והילד התחיל להגיב בצורות שלא מותאמות לא, ולאוכלוסייה שלו. ברחוב הוא רוצה רק לתת לה יד, מפחד לישון לבד, הוא יכול להיכנס בינה לבין בעלה כאילו במיטה, מפחד ללכת לבד לשירותים, צריך שמישהו יעמוד לידו. אז קודם כל אנחנו צריכים לחפש פה מטפל שיבין את הניואנסים מה שקרה פה, כי ילד רגיל, מטפל שלא מבין, אומר טוב, מה הבעיה שילד בן 9-10 נותן יד לאמא שלו ברחוב, זה נורמטיבי, אבל פה זה לא נורמטיבי אצלם, זה לא נורמטיבי, ופה האמא ראתה שיש פה בעיה, ילד שלא היה נורמטיבי וזה לא מקובל אצלם, רוצה לתת לה יד, היא מבינה פה שיש בעיה. אנחנו צריכים מטפל שיבין את הבעיה, שבאמת יש פה בעיה. מדהים, כי את אומרת, זה פשוט ירידה לניואנסים, לכאלה רזולוציות, שבמקרה הספציפי, זאת אומרת, בחברה הזו, זה כאילו לא נורמלי, וצריך לבדוק מה קורה. נכון. אני יכולה לשתף שהאמא סיפרה לי את זה, היא ידעה שאני אבין אותה, והיא קיוותה שאני אבין אותה, שזה באמת בעיה. כאילו, היא יודעת שבאוכלוסיות אחרות, גם דתיות חרדיות והכל טוב, זה מקובל, זה בסדר. כי סך הכל ילד עלה למיטה של ההורים, או היא רוצה לתת יד לאמא, מה הסיפור? נכון, אבל מצד שני, כל הכבוד לאמא, שהיא שמה לב לדברים האלה. מדהים. שהיא שמה לב לזה עכשיו, שאפשר לטפל בו עכשיו, שלא אחר כך יפתח חרדות יותר קשות. מדהים. אז את אומרת בעצם שיש פה איזושהי ערנות, כאילו, זה קודם כל, עם כל הכבוד לאמא, באמת, אבל היא גם מרגישה בנוח, זאת אומרת, צריכה להרגיש בנוח לפנות למקום שמכיר את זאת אומרת, שהיא לא, תרגיש מרחב שהוא לא שיפוטי, ומקום שהוא לא שיפוטי, וכך זאת אומרת, יש פה גם את המקצועית וגם התאמה לאורח חיים. יש לך עוד ככה מקרה? כן, יש את המקרה שמשפחה שגרה בבניין מתחרד, באזור לא חרדי, בניין מתחרד. כל זה קרה עכשיו? עכשיו, כן. והיא חששה לרדת המקלט שלהם היה משותף לכמה בניינים, והיא חששה להוריד את הילדים שלה, מבחינת דעת, לראות לבוש לא צנוע, כאלה דברים, והיא החליטה יחד עם בעלה, שעדיף להם לשמור על העיניים של הילדים שלהם, ושהם יהיו בחדר פנימי. אבל נכנס סיס לבית, והרס את הבית, והרס חלונות, והילדים ראו. האמא הייתה בחרדות גם. עכשיו, האמא פחדה שידונו אותה, שהיא לא הורידה למטה, שהיא שמה את הילדים בסכנה. אבל היא הייתה צריכה מישהו שיבין את הניואנסים האלה, שלפעמים בשבילהם,
בשביל המשפחה הזאת, שהסכנה יותר גדולה שהילדים שלהם יראו דברים שעשויים, מאשר אולי שיפול רסיס בבית, או משהו, או הבית יהרס. יש כאן משהו, חשוב להבין את זה רגע, כי הדבר הראשון שקופץ יכול להיות פשוט שיפוטיות וביקורת, ואפילו כעס על האמא. אבל המקום הזה שיודע להבין שא' אנחנו אסור לנו, אנחנו בכלל מכניסים את השיפוט את הביקורת, כי זה יכול לקרות עובדה, שבמכלול השיקולים, במקום מסוים, נחשבו שיש משהו יותר מסוכן, אולי גם כי לא מבינים עד הסוף גם מה זה שרסיס נכנס הביתה. ומה שכן מבינים זה את פחדים יותר אפילו, כי לא מכירים, זה גם את הפחד שיראו דברים ככה לא מותאמים, ובאמת בסופו של דבר עובדה לפועל, הדבר הזה נעשה, זאת אומרת, והרסיס כן נכנס, והילדים כן נכנסו, אולי אני לא להגיד מלך טראומה, אבל נכנסו לאיזושהי מצוקה, או איזשהו קושי מאוד גדול. אחר כך האמא, את אומרת שהיא הרגישה, אפילו, היא הרגישה קודם כל את החרדה, וטיפה אולי אשמה, שהיא הכניסה את הילדים שלה למקום שמסוכר, שהיא יכלה אולי להציל אותם. אמא הייתה צריכה טיפול פה, שמישהו שגם ככה היא הייתה במצוקה, עם הרגשות אשם, שמישהו שיבין אותה, מאיפה זה הגיע מתחילה. או שלפחות לא ישפוט אותה. והוא לא ישפוט אותה, בהחלט לא ישפוט אותה. מדהים, זאת אומרת, אז יש פה, זה כל כך קל לנו לשפוט, אנחנו בתקופה כזו שאנחנו אומרים צריך אחדות, צריך קודם כל לא לשפוט, להתחיל מסור מרע, זאת אומרת, כן. והמקום הזה שמכיר שיש אוכלוסייה, מכיר את המקום שלה, את הרגישות שלה, את המנטליות שלה, מאפשר לאנשים לקבל מענה ממקום שמבין, שזה כבר דבר עצוב, זה כבר חלק מהריפוי. נכון, נכון. בהחלט ככה. אז אמרנו בעצם שבאמת מטיבתא, אני רוצה רגע לחדד רגע, מרכז מטיבתא, את אומרת שבעצם הוא מוביל, יש לו גם בחינה מקצועית, לא מתפשר, באמת מטפלים על פי חוק, וגם יש את ההתאמה לאורח חיים דתי. איפה המוקד תופס במוקד? זאת אומרת, מה במוקד אולי, הרי המוקד הוא חלק ממטיבתא, מה ייחודי בו? אני רוצה רגע לחדד עוד פעם על המרכז טיפול, שבגלל המקצועיות שלנו, אנחנו גם מוכרים כחוסן. אוקיי? בגלל שאנחנו לא התפשרנו על המקצועיות, אז אנחנו גם מוכרים כמרכז חוסן, שמאוד חשוב להדגיש שזה מרכז חוסן הוא מרכז מסובסד מביטוח לאומי ומשרד הבריאות, אבל בגלל שהם ראו שבאמת המטפלים אצלנו הם באמת מטפלים מקצועיים מותאמים לטראומה ולחוסן. מדהים, כי לא כל מקום שנותן שירות, חוסן מסכימים לקחת אותו כספק. בהחלט, כן, כן, כן. אוקיי. עכשיו על הקו, זו הראשונה. אז קודם כל, כמו שהסברתי בהתחלה, קו פועל 24/6, משעה צאת שבת עד שעה לפני צאת שבת. הקו הוא מוקדנים שעובדים לפי השעון, לפי משמרות שלהם. הם כולם אנשים שעברו הכשרה של קורס עזרה ראשונה נפשית, ויש כאלה שגם כן כבר שנים מטפלים בטראומות, חרדות, שגם מתנדבים בקו. הפונים שפונים יודעים שהם יכולים פה להתקשר, לדבר על כל דבר, על כל מצוקה. והמוקדנים יודעים גם לנווט רגע לראות מי רק במצוקה ולתת לו את הזמן לדבר איתו ולהקשיב, ומי צריך הלאה לפנות לעוד טיפול המשך, וחלילה אולי גם למד"א או בכל מקום שצריך רגע המשך טיפול יותר מעמיק ויותר מקצועי. אני נותנת להם הדרכה ואני תמיכה בכל שעות המוקד. אני לא פעם ולא פעמיים מבקשים ממני רגע לעלות על הקו, כי הם רוצים שאני אבדוק, לראות איתם מה קורה, האם צריך המשך, מה קורה איתם. כאשר למשל מתקשרים על התאבדויות,
חס וחלילה, זה לראות רגע מה קורה ולהיות איתם, ועל זה תמיד, כמעט תמיד מעלים אותי לקו, כי אנחנו צריכים כמה אנשים פה ולהבין בדיוק מה קורה. קודם כל לראות אם הבן אדם לבד בבית. רגע, כשאת אומרת התאבדויות, זה מילה... בדיוק, כשהבן אדם בן מתקשר, אדם מתקשר והוא יכול להגיד לנו, אני רוצה למות. אני הולך לפגוע בעצמי זאת ואני אומרת, רוצה למות. זה לא, זה דיבורים אובדנים? זה לא מחשבות שמחר בבוקר כל כך רע לי, ואני רוצה לא לקום. אני תמיד אומרת למוקדנים, אם אתם אפילו בספק הכי קטן, תעלו אותי. אני פה ואנחנו נחשוב ביחד על הקו, מה קורה. פה אנחנו לא מתקשרים על כלום. יש לך דוגמה למשל ככה כן, יש לי כמה דוגמאות. קודם כל, דוגמה של אישה שבאמת התקשרה במצוקה לגמרי רגשית, ולא טוב לה, לא בא לה ולא היה לה טוב, היא הייתה קצת דיכאון אחרי לידה קצת, שוחחנו איתה, וראינו על הקו שהיא לא באמת בעניין של התאבדות, אלא כמו שהיא אמרה לי אפילו, היא אמרה לנו בקו, לא טוב לי, לא יקרה כלום שמחר בבוקר אני לא יקום. וואו. אבל פה כן, הצלחנו לשכנע אותה רגע לקבל טיפול, לחבל להגיד יחד עם המוקדנית, חשבנו ביחד איתה שאולי כדאי לפנות לטיפת חלב. לקחתי איתה את המספר, את העיר שהיא גרה, בהסכמתה ברור, שהאחות בטיפת חלב תוכל לחזור אליה ולעזור לה בהמשך טיפול. זה גם כן חלק מהעניין שלנו, רגע לראות ולתת להם את הכלים לאיפה לפנות. אנחנו מרגישים שפה היא במצוקה, ופה היא פנתה שהיא באמת מצוקה והיא באה לה למות כי לא טוב לה, אבל פה יש לה דרך לצאת. אבל כן היה לנו כמה מקרים של אנשים שמתקשרים אלינו, שהם באמת כבר כמעט עומדים ליד החלון וקופצים. וואו. ואנחנו מאמינים שהעניין של התאבדות, שבן אדם מתקשר, הוא לא הוא רוצה, אנחנו כאילו... שמישהו יציל אותו. מישהו יציל אותו. תחזיקו אותי. אולי אנחנו כאילו הניואנסים האחרונים. כי אולי יש לי עוד סיכוי. אולי יש סיכוי, כן. וואו. ופה אנחנו באמת צריכים לרוב עוד, לכן אני כן עולה עוד מוקדן, אחד אנחנו איכשהו מוצאים ממנו. קודם כל הוא לבד בבית. שמנו לב שגם ילד קטן, אפילו מילד בן 5 יכול פה להציל המון. היה פעם מקרה שפונה פנה שהוא במצוקה, ושאלתי אותו אם הוא לבד בבית, והוא אמר לי לא, אח שלי בן 5 בבית. ביקשתי לדבר עם האח שלו רגע, הוא אמר לי מה אח שלו? אמרתי לו, בוא תקריא רגע, שאלתי אותך קוראים לו, אמרתי לו לדפוק רגע אצל השכנה. וביקשתי מהשכנה רגע לדבר עם השכנה, והשכנה דיברה איתי וסיפרתי לה שהוא במצוקה, והיא ידעה כבר לקרוא להורים ולטפל. ואנחנו יודעים שהנה אפילו ילד בן 5 יכול רגע לעשות תושייה ולא להתייאש. זה מרגש, זאת אומרת, ממש החשיבה שלך מחוץ לקופסה, להיות בן 5. אנחנו נשים יחד, אז לכן אני אומרת למוקדנים, תתקשרו אליי, אנחנו נחשוב ביחד, כי גם כמו שאמרתי לך אז, המוקדנית חשבה על הטיפת חלב. אז את מנהלת ממש מלווה, הם יודעים. את אומרת מוקדנים, כאילו זה אנשים שיש להם, גם עברו הכשרה, וגם, את אומרת שחלקם או רובם מטפלים בעצמם. בהחלט, אבל לפעמים גם אני, גם זה, לכן אנחנו צריכים רגע עוד ראש, בזמן לחץ, לחשוב מה לעשות ביחד. זה לא שאני יותר מקצועית מהם או משהו כזה, פשוט אנחנו ביחד, חושבים בתור רגע מה לעשות. וההכשרה שהם מקבלים, איזה הכשרה הם מקבלים בעצם? הם מקבלים הכשרה שקורס קו עזרה ראשונה, נפשית. זה משהו שהוא מוכר או שפה זה ככה ייחודי? לא, זה ייחודיתי פה באמת אצלנו, אבל הוא מוכר ממשרד הבריאות. אז זה ייחודי פה למרכז מטיבתא? כן, אבל הוא מוכר על ידי משרד הבריאות. זאת אומרת, אז הוא עומד בסטנדרטים, רוב הקורסים אנחנו צריכים לקבל אישור ממשרד הבריאות. מדהים. ויש לנו קורסים שמועברים רק על ידי מרכזים מיוחדים, כמו מודל מעשה, שרק על ידי מודל מעשה, גם כן קורס התאבדויות, רק על ידי מרכז החוסן להתאבדויות, הם נותנים את הקורס הזה, זאת אומרת, הם פותחים במרצים שלהם, ואנחנו שמחים עם זה, כאילו, אנחנו מקבלים פה מרצים מהשורה הראשונה. מטפלים? מרצים שמעבירים את ההכשרות. את ההכשרות. תראי, היה לנו כמה פעמים שבהחלט היינו צריכים לקרוא למשטרה, ועד שהמשטרה הייתה בבית, אנחנו היינו, כי אנחנו צריכים פה לרוב פה שתי אנשים שיעבדו ביחד, אחד מנסה להוציא את הכתובת וקורא למשטרה, והשני איתו על הקו בינתיים שהוא לא ינתק. וואו. ולהיות איתו, עד שהמשטרה ממש מגיעה. ממש כמו סרט. ממש זה, עבודת צוות, המשטרה אומרת לנו, מתי על הקו, הנה הגענו,
אנחנו אפילו שומעים אותם, אפילו מדברים איתו וזה, ואנחנו פה מנתקים, ומתפללים שהכל עובר בשלום. זאת אומרת, יש כאן משהו שהוא, צריך להבין שהמערכתיות הזאת, ועוד לא דיברנו על כל המעטפת שהמקום נותן, אבל המערכתיות הזו מאפשרת גם את ההכשרה המקצועית, וגם אנשי טיפול, וגם יש פה עניין של משטרה שנכנסת לתמונה. אני כן רוצה, וגם אנחנו, אפשר באמת להגיד שיש פה גם מרכז שהוא מתמחה בטראומה, אני רוצה רגע לדבר עליו, כי כשדיברנו קודם על מצוקה, ואנשים מדברים על מצוקה, זה יכול להיות משהו מאוד כביכול נורמלי כזה, שאני מרגישה מצוקה ומועקה ואני רוצה לדבר. מתי זה מגיע למקום, זאת אומרת, אתם יודעים או אתם מזהים שזה מגיע למקום של טראומה, או מה אתם יכולים לעשות, או מה אתם עושים בעצם במצב כזה? בעצם איך אתם מתמודדים עם אנשים, או מזהים, אבל מתמודדים עם אנשים שאתם חושבים שזה כבר עניין שקשור בטראומה? זה לא חייב להיות טראומה, זה כל דבר. אנחנו, הפונים, המוקדנים מבינים, מבחינתנו אנחנו רוצים באמת ששיחה תיגמר כמו חדר מיון. שבאים לחדר מיון, מטפלים בעצמם, מקבלים את האנטיביוטיקה, חוזרים הביתה. ככה אנחנו רוצים רגע שהפונה, כמו שאמרתי, הוא מצוקה נפשית, לספר את מה שמולה לו. הרבה פעמים שבן אדם רק שומע את עצמו מדבר, הוא פותר לעצמו את הבעיות. וזה מה שאנחנו מקווים שיקרה. אבל הרבה מאוד פעמים אנחנו שומעים שהבן אדם, בשבילו שיהיה נכון, זה צריך טיפול המשך. אז פה אנחנו יכולים להציע לנו את הטיפול המשך. ואם אנחנו מגלים שזה יכול להיות עניין של טראומה, יש לנו מה שנקרא מרכז דוד, שהוא מרכז טראומה, שהוא מסובסד. שהוא כל כולו רק טראומה. מטפל רק בבעיות טראומה, הוא גם כן, ברגע שאנחנו שולחים, המוקדנים שולחים טופס פנייה, חוזרים עליו עם אינטק מיוחד, ואז רואים אם הטיפול שהבן אדם צריך הוא באמת טיפול טראומה מותאם שאנחנו יכולים לתת לו את הטיפול הנכון. זאת אומרת, צריך להבין את זה, זה משהו שאני באופן אישי מאוד אוהבת להגיד, זה חשוב לי לומר את זה, לא כל אחד יודע לטפל בטראומה, מאוד חשוב שלא ייווצר נזק נוסף, ללכת למי שיודע לטפל בטראומה, לא בהכרח כל מי שעשה קורס קצר בטראומה יודע לטפל בטראומה, טראומה זה דבר שצריך להבין אותו, אנחנו הרבה מדברים פה בפודקאסטים על טראומה, מכל מיני זוויות, פה אנחנו מדברים ממש מקצועי, עכשיו אנחנו מדברים בעצם ממש מקצועי, בן אדם פונה, יכול להיות שבמיוחד, הנה במלחמה, שאנשים נפגעו, הבתים נפגעו, ילדים, זאת אומרת, זה מצריך איזשהו טיפול מיוחד, איך אתם, אז פה יש בעצם, את אומרת, גם מרכז שהוא ייעודי לזה, כן? וגם אנשים שהם מתמחים בזה, מטפלים שמתמחים בטראומה. בהחלט, כן, זה הייעודיות שלהם, זה המקצועיות שלהם, לטפל בטראומה, בכל סוגי טראומה, אבל לא כל מי שפונה ואומר שיש לו בעיות טראומה, הוא באמת מותאם, ובאמת יש לו בעיות טראומה, שהוא מותאם למרכז דוד. אוקיי, זאת אומרת שאתם עושים את הניתוב את האינטק הראשון, ורואים אם באמת הוא מתאים. אז בעצם בפועל בן אדם מגיע עם מצוקה, הוא לפעמים לא יודע בעצמו שזה טראומה, אתם כבר יודעים לנתב את זה לאן שצריך, אם זה מצוקה, אם זה רק להקשיב, אם זה ממש חדר מיון, אם זה אחר כך המשך טיפול, כן? ואחר כך בעצם יש פה איזה תהליך שלם, מעטפת. בהחלט. עכשיו, כשאמרנו שבעצם זה מותאם לאורח חיים הדתי, יש עוד פן, זאת אומרת, במעטפת הזאת, שבעצם אנשים שחיים אורח חיים דתי, בסופו של דבר צריכים, כמו שאת אמרת, גם שאלת רב, או לרדת למקלט, או לפעמים גם צריך לשקול כל מיני שיקולים. יש גם עניין של הלכה בסופו של דבר. איפה זה פוגש את המקום הזה של... אוקיי, אז קודם כל, עוד דבר מדהים שיש פה במטיפתא, יש לנו את הקו ההלכה, שהוא קו שהוא ילודי על בעיות הלכה. בן אדם שמתקשר עם בעיות הלכה, אנחנו יכולים או ממש לשלוח אותו ישר לקו ההלכה, שבו גם כן הוא קו שלא פעיל 24/6, אלא כל שעות היום, עד מאוחר בערב. יש להם גם רבנים וגם רבניות שונות,
שכל אחד יכול באמת, למשל בעיות נשים רוצות לפנות על בעיות הלכה אישיות ולא רוצות לדבר עם רב, אז יש נשים שעברו ורבניות שיודעות הלכה שהן פונות, ויש רבנים שעונים לשעות שלהם. זה קבוצות שונות? זה באותו שעה, תמיד יש מקום. חשוב לי גם להדגיש על הקו עזרה ראשונה, שאנחנו כל כך מותאמים לעולם החרדי והדתי, שאם פונה מתקשר ואישה עונה, ולא נעים לו לדבר, אז הוא מבקש שיחזרו עליו, שאם יש פונה שעונה, אז הם בהחלט, יש לנו בקבוצת וואטסאפ, כותבים אם יש גבר שיכול לענות כרגע, ושולחים עליו את המספר. אנחנו מאוד רגישים לזה, אנחנו מאוד מבינים את העניין, שגם אם אישה רוצה לדבר עם אישה, זה משהו מאוד ייחודתי ומבינים את זה. אז בהחלט גם בשאלות ההלכה. אם הפונה עצמו, לא רק הפונה, רק המוקדן עצמו, מרגיש שהוא צריך לשאול שאלה, בהחלט יכול לשאול גם כן את הקו ההלכה, ולברר איך לענות. וזה משהו מאוד ייחודתי ומאוד טוב ונכון למרכז טיפול שחייב גם דמות רבנית. אני חוזרת לדוגמה המדהימה שאת נתת על האמא, שכמה אפשר לשפוט אותה, ברוך השם שאנחנו לא שם, כי צריך להבין שבאמת יש שם משהו שהוא מהותי וליבתי, אם לרדת למקלט, בגלל שיש שם מראות שהילדים לא יכולים לראות, ובסופו של דבר בוחרים לא לרדת למקלט, זאת אומרת, כל דבר זה יכול, האמת, אפשר להיעזר גם באמת בקו הזה, כן? כי בעצם יש שם, זאת אומרת, דברים כאלה גם יכולים, מי שפונה בקו הזה, יכול לקבל בעצם ייעוץ הלכתי. בהחלט, בהחלט. ואולי אפילו למנוע מצבים לא פשוטים. בהחלט, בהחלט, בהחלט. ומבחינה, אגב, הלכתית, זאת אומרת, יש שם מענה של סוגים שונים, זאת אומרת, כן. רבנים שונים, כן, כן. גם שם זה בעצם אותם? כן, בהחלט, בהחלט יש, ואני בטוחה שביניהם גם כן יש בן אדם שרוצה יותר לפנות בעולם החסידי, יכול לפנות לבקש, זאת אומרת, אנשים הולכים לפי, כן. בדיוק, ואפילו החרדי, חרדי הספרדי, חרדי הליטאי. אז אפשר לבקש, אפשר בעצם... אני לא חושבת שכאילו זה, אבל בהחלט הם יכולים לבקש שיחזרו אליהם. מדהים, זאת אומרת, יש גם לזה את ה... כן, זאת אומרת, בעצם יש פה הבנה, זאת אומרת שעם ישראל הוא... כל אחד יש לו את הדברים החשובים והרגישויות שלו, ויש פה התאמה, זאת אומרת, ניסיון של השתדלות גדולה מאוד להטעים, ממש ברגישות גבוהה, ולא להתפשר על מקצועיות, גם הלכתית, גם מקצועית, זאת אומרת, בכל המובנים בעצם. כן. שזה בשורה, שזה בשורה, כי זה מאפשר לאנשים שאולי לא פנו עד היום, ולא יכלו לפנות עד היום, לפנות. נכון, בהחלט. ופותח משהו לעולם החרדי, אולי שהיה יותר סגור, בגלל החשדנות, בגלל שלפעמים לא מבינים אותו, ולא מתנהגים איתו נכון, אז זה נותן, ממש מגיע עד לפינות, מאיר את החושך בפינות ממש. בהחלט. ממש, גם יש בזה משהו גאולתי, ומשהו כל כך רגיש ומבין, ומאחד אולי אפילו. דווקא ההבנה שלכל אחד יש את השוני שלו. נכון. מדהים, זאת אומרת, זה מאפשר. כן. אז זאת אומרת, עכשיו ככה, אז הבנו באמת שגם, זה גם מונגש, כי זה מסובסד. וגם דיברנו בעצם על הניתוב הזה, שבעצם מאבחנים, זאת אומרת, יש מי שמאבחן, וזה הרבה פעמים מטפלים, ובטח אנשים שעברו הכשרה. שאלה ככה, ממש לגבי הדיווח, זאת אומרת, יש לפעמים, זאת אומרת, יש אנשים לפעמים חוששים ככה לפנות. יש חובת דיווח, יש... עד גיל 18 יש לנו חובת דיווח, ואנחנו גם מעדכנים אותם. אוקיי. זאת אומרת, בחורה מתקשרת בגיל 16, והיא אומרת שפגעו בה. כן? אנחנו ממש מבחנים בחובת דיווח. ואנחנו מעדכנים אותה. אז זה עלול לגרום לה לא להתקשר? או לא עולה? יכול להיות, אבל אנחנו מחויבים. כן. בחובת דיווח. אנחנו לא שמים, זה לא מה שבא אלינו, אנחנו פה חושבים עליה. אולי כרגע היא חושבת שאולי זה לא נכון.
אבל גם אם היא התקשרה, כנראה שהיא כבר... בדיוק, אז היא במצוקה, ואנחנו מרגישים שאם היא התקשרה והיא במצוקה, אז אנחנו יכולים לעזור לה ולדווח. מה קורה עם אנשים מעל 18? זהו, קודם כל מתחיל בזה שפחות מ-18, לא תמיד קל להציג אותה. זה לפעמים מאוד, וזה נותן לו את הרגשה, ולפעמים אין לנו ברירה. בחורה מתקשרת מחסוי, ואנחנו אפילו לא יכולים לדעת מאיפה. או לא נותנת לנו שום נקודות, מידע, או כאלה דברים, או חברה מתקשרת, שחברה טובה שלה סיפרה לה שהיא נפגעה. אז אפילו מחברה הזאתי, אנחנו יכולים להסביר לחברה הזאתי, אנחנו מבינים שאת מתקשרת ואת לא יודעת מה לעשות, ואולי תכעס עלייך, אבל היא תכעס עלייך לכמה דקות רק. בואי תפני ליועצת של הבית ספר. תפני אפילו, תגידי מישהי מהכיתה שלך, את לא חייבת להגיד, היא כבר תעשה את השיעורי בית, אבל את חייבת לפנות למישהו ולתת לה את הכלים למי לפנות. שתוכל לעזור למחנכת שלך, למורה שאת מרגישה קרובה אליה. אלה מעל גיל 18, יש לנו חובת יידוע. זאת אומרת, אנחנו נותנים להם את כל הדברים, אנחנו אומרים להגיד לך, שאם הבן אדם הזה וזה פגע בך, או את עברת פה ופה, אני אביא לך עכשיו את המספרי פלאפון, למי את יכולה לפנות. אנחנו מציעים לה, כדאי לך לפנות, ונסות לתת לה, להסביר לה שהיא צריכה לפנות. אסור לנו לדווח. אסור לדווח, אבל ממליצים לה, אבל מכל הלב, באמת. כן. זאת אומרת, יש פה המון עבודה, קצת בלהשתדל ולשכנע, ובאמת... בהחלט, כן. עושים מה שאפשר, הכי טוב שאפשר בתוך ומתפללים שהיא פנתה באמת, ושהכל... שזה יסתדר, את השם. אז ככה, דיברנו ככה, נתנו איזה כמה דוגמאות, אם יש לך אולי איזו דוגמה מיוחדת, או משהו שככה שלדעתך ממש, אחד המקרים שממש הרגשת, ואולי אפילו כולם זה שליחות, כן, אבל משהו מאוד מיוחד למשל במוקד? אני אספר סתם כמה דוגמאות שהיה לנו, וואי, זה דברים מדהימים, למשל פונה אחד מוקדן, קשר אליי, שהוא בקו עם פונה, שנמצא ברכב שלו למטה. הוא לא רוצה לעלות הביתה, הוא מפחד מאשתו, והוא רוצה למות, הוא מרגיש לא טוב, כי הוא איבד סכום ענק של כסף, ואת הדירה. והוא לא יכול להסתכל על אשתו, והוא לא יכול להסתכל על הילדים שלו. היינו קודם כל איתו, הבאנו לו לדבר, הוא ביקש שאני אעלה איתו לקו, וחשבנו יחד איתו אחר כך, מה אנחנו יכולים לעזור לו, ואיך הוא יכול לפנות עכשיו אולי לאיזה הלוואה מהבנק, או לאיזה הלוואה ממישהו, לא יודע, חשוב ככה אפור ברור, וכל הדברים האלה, לראות איך הוא יכול לעזור לו, ולחזור. וגם איך לספר לאשתו. הצענו לו שאם הוא רוצה שאנחנו נהיה על הקו, בזמן שהוא ידבר, בסוף הוא החליט שלא, אבל היינו איתו. המוקדן, ואני לקח את הטלפון שלו, של הפונה, ויום אחרי זה התקשר רק לראות שהוא בסדר. הוא קם הלב, הוא אמר לי אחרי זה, אולי זה לא היה בסדר שהתקשרתי, אבל הוא אמר שהוא שוחח עם אשתו, הוא סיפר לו, ואנחנו כבר באותו זמן, אמרנו לו שאנחנו נעזור לו אולי למצוא מישהו שיוכל לעזור לו עם הלוואה מהבנק, כי המוקדן הגיר מישהו, ובאמת קישר ביניהם, והנה הצלנו פה מישהו שיכול להיות, וגם היינו איתו בזמן הצלת נפשות. זה כן ממש היה הצלת נפשות. את זרקת פה, בחיים לא הייתי מדמיינת שמישהו מהמר ונכנס למצוקה, את אומרת, הכל אפשר לפנות בכל נושא, בכל דבר. זה המצוקה, שאני חוזרת למצוקה. מצוקה, זו תחושה מכל סיטואציה הכי, שאנחנו יכולים לחשוב עליה או לא, ועל מצוקה, פשוט מצוקה. או אישה שחוותה התקף חרדה פתאומי, היא חזרה דווקא, היא הופנתה פעם שעברה למלון, כמה שנהרס. כל הזמן היא אמרה שהיא הייתה בסדר. כל התקופה הזאת היא הייתה בסדר. במלון, אחר כך עם השיפוץ, חזרה הביתה סדרה. ביום הראשון שהיא חזרה לעבודה, קיבלה התקף חרדה. וואו. והיא לא יודעה מה לעשות עם עצמה, היא נבהלה, היא ממש כמעט התעלפה, ודווקא חברה מעבודה הביאה לה את הטלפון, והיא פנתה, בסוף היא קיבלה טיפול בחרדות, היא נבהלה, היא לא יודעה מה קורה לה,
ברגע שהיא הבינה שזה נורמלי, וזה בסדר, ויש בטיפול, היא התחילה להירגע. קיבלה את הכלים, מה קורה, שיש התקף חרדה, מה לעשות, כאילו, איך היא יכולה אפילו לזהות את זה קצת לפני, ואז לטפל בעצמה. זה היה משהו מדהים, זה ממש כלים שהביאו, דווקא המוקדנית הביאה לה בהתחלה, ואז היא קיבלה המשך טיפול, וזה היה ממש מקסים. אז אנחנו ככה לקראת סיכום, כי אפשר באמת לדבר על זה, ממש, כן. זה באמת נושא שהוא דורש התמודדות, זאת אומרת, אנחנו נמצאים במקום בתקופה שלא מספיק מה שיש לאנשים ככה באופן פרטי, יש גם את המקום נקרא לזה הלאומי, הקולקטיבי, וזה מציף, הזמנים האלה מציפים גם דברים שהיו קודם, וגם מחדשים כמו שאמרנו. אז קודם כל ככה, אם את יכולה ככה לסיכום, לתת אולי באמת איזושהי תובנה מכל השנים האלה והניסיון האינטנסיבי, מתוך העבודה האינטנסיבית, כן, ככה בניסיון מהשטח, אולי באמת את התובנות הכי חזקות ככה מהשטח. קודם כל, לא לחשוש לפנות, אף אחד לא פה איתך בביקורתיות, אף אחד לא, קודם כל זה מאוד חשוב לי גם היה להדגיש שהכל דיסקרטי, את יכולה לפנות מתי שאת רוצה, אף אחד לא דן אותך, וכמו שאנחנו יודעים שכל טראומה נהפך לפוסט טראומה, ככל שאת מטפלת בזה יותר מוקדם, את עוזרת לעצמך, אם זה ילד שלך, לא לחשוש לפנות, גם אם זה משהו שאת אומרת, נו, זה כלום, זה גם כן, זה משהו, כי אם זה מעיק לך על הלב, זה משהו. אז אני ככה, אם אני אסכם את זה, אז אם אפשר לקחת משהו ככה, באמת אומרת, לא להישאר עם מצוקה. כן. התחלנו, אמרנו זה מצוקה, את פשוט מרגישה מועקה, לא טוב, לא מצליחה לנשום, לא צריכה לתפקד, לא צריך לחכות להגדרות, פשוט לפנות. בהחלט. ומשם, וזה הדבר הראשון. הדבר השני, בעצם יש כאן מקום, איזושהי מעטפת, שהיא מעטפת גם מבחינה של אורח חיים דתי, חרדי, על כל הזרמים, גם מבחינה מקצועית, עומד בסטנדרטים אפילו שחוסן מכירים במקום. כן. יש כאן גם מרכז לטראומה, גם מוקד, זו ראשונה, של אנשים שעברו הכשרה, יש פה גם מרכז טיפול שאפשר לעשות המשך טיפול, יש פה מענה הלכתי, בעצם יש פה איזו מעטפת כזו שלא זורקת אותך, אומרת לך לכי תחפשי עכשיו, אלא יש לך איזושהי מין בית. בהחלט. כזה שאת יכולה פשוט בואי, פשוט תרימי טלפון, אז בעצם אם את יכולה ככה לפנות למי ששומע, או מישהו שיכיר מישהו, מה תגידי להם? אל תחששו לפנות. אל תחששו לפנות. תפנו. פשוט לפנות. זה מציל חיים. זה מציל חיים, בהחלט. זה מציל חיים, אתם לא יודעים, זאת אומרת, עשיתם את ההשתדלות שלכם, הכי טוב שיכולתם, ככל שיותר מוקדם שפונים, יותר טוב. זה כמו שאת הולכת לטפל בכל פצע או כל דבר בהתחלה, יותר קל לטפל בו מאשר הוא כבר דלקתי ועם הרבה פצעים מסביב. עדיף לטפל בהתחלה. בסדר. וגם שזה כבר דלקתי, עדיין אפשר, יש פתרון. יש פתרון. אז בעצם, אם אפשר להגיד את זה במשפט, זאת אל תחכי שהמצוקה תהפוך לטראומה, חרדה או טראומה, פשוט יש לך מצוקה, לא משנה, יש פה מרחב לא שיפוטי, אנשים מקצועיים, פשוט לפנות. בהחלט. וזה ממש מציל חיים, וזה בעצם ההשתדלות שלנו בעצם בתקופה הזו. עובדת סוציאלית קלינית, מנהלת המוקד של מוקד עזרה נפשית ומרכז טיפול, מטיבתה, גברת ציפי רובינשטיין, אני מאוד מודה לך על השיחה, שבעזרת השם באמת תצליחו לעזור לאנשים, לסייע לאנשים, באמת צריך סייע דשמיא גדולה, אבל צריך גם שליחים נאמנים וטובים, ואת ההשתדלות עושים פה, ושתהיה הצלחה גדולה בעזרת השם, ורק בשורות טובות לעם ישראל. אני מודה לך מאוד על רעיון. תודה שהזמנת אותי. תודה לך.